שלוש, המלחמה. אני אוכל את העוגות שאימא הכינה לי. אל תשגע אותה. לא הבנתי. מה אתם עושים כאן? אנחנו מחבלים בבתים של אנשים ב... הוא לא אמר שום דבר. תהיה בשקט מוח בוטן. אמרת משהו? לא, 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 תתעלמי ממני. לא התכוונתי, אולי נוכל לשבת קצת, ספרי לנו בדיחה. טוב. פעם היה איזה מישהו שפחד לומר את האמת, ואז חבר שלו אמר, תקשיב, אחי, האמת משחררת כמו נוד. לא הבנתי. מה קורה ביותר? תאכלי את העוגות שלך. אוקיי. תקשיבו, אתם רוצים לנוח? נמחק להם הזיכרון מהראש. בטח, בטח, נמסמך. טוב. חדר? לא, לא, לא. זה הספיק. יופי. רגע, אתה מאוד מוכר. כן, אני באמת מחבל. רשמנו אותך. אתה. כן. לא, אתה לא תקח את הכסף שלי. לא, אתה לא. סתם מתנה שמינה. מי צריך מתנה? קום כבר מוח בוטן. אוי. אנחנו עפים פה. אני משלמו. בואו, שבו. תאכלו. נערוב להם בשקט. אין, מי את גאונה? את גאונה? אוי, אני חייבת להיות בשקט. בואו נראה. אין שום דבר במקרר. נראה לי היא הפלילה אותנו. שקט מוח בוטן, בוא. למה אתה קורא למוח בוטן? מוח גלידה? מה אכפת לך עכשיו? יכולה להיות בכל מקום. היי, בוא, שב, תסבירו מה שאתם עושים. היי, לא כל כך מהר. לא מקלחת, או אין לכם שום דבר לחפש שם. מהר. אתה לא פיבר, שילך לבדיקת ראייה. סמאללה, הבלת אותי. מה את שתיכם עושים כאן? אופו, אלפים עברים! לכו לחופשי עם קביים! רגע, הם מוכרים. נדמיין. שתיכם מחבלים! עוף מהמעלית! תפסת אותם? בגדול. אני אקח אותו. אתה לכלא, אתה אוף, לבית. שמעת. אפשר לתק את צביעת השיער? מה זה הבא? רגע, אתה... הוא הבן שלך? כן. מה שיצא. צבל את השיער או שאני אעשה את זה, תעשיית. וואו, אבא. אין לי כוח לכחול. בוא.
זה המיטה שלך עכשיו. טוב, זה מה שיצא.